אלכסנדר, האחד היחיד והמיוחד, שהוא קוסם צבאי, אבל היום הוא באזרחות. קסם של רון. מה העניינים, חבר'ה? מה קורה? בסדר, בסדר, עושה כיף. אלעד, אני חייב לתת לך את זה לפני שאני מתחיל, בסדר? הוא אוהב את המשימות, אוהב את הדברים. קח משימה. עכשיו את לא תיגעי בזה, למרות שנגעת בזה והחלפת מה שהיה בפנים. זהו, אלעד, אני שואל, זה נקרא לזה השטות, אוקיי? אני אשאל איפה השטות, ואתה תגיד רון, השטות אצלי, אוקיי? אלעד, הוא כבר אוהב, השטות אצלי. השטות אצלי. אני אתקיל אותך הרבה היום. סגור. ירדן, שיהיה לך מספר מ-1 עד 100, מה שאת רוצה, 3 זה אחלה בחירה, אבל שיהיה פייר לגמרי. בחרתי מספר אחר. טוב, בסדר, סתם, זה בסדר. הביא אליך אותה גוטה. ראית? אלעד, איפה השטות? פה. רון, השטות אצלי, אני עובד על הטקסט איתך, אלעד. רון, השטות אצלי. חשוב לנו, בסדר, שנהיה זה. ירדן, מה המספר שאת חושבת עליו? 77. לא, נו. באמת? למה? תקשיבי, זה מטורף. לא, לא. כן, הוא אמר, זה מטורף. לפני השידור כתבתי פה, ירדן, תגיד 77, שזה מדהים. נו באמת, מה זה? הגיוני, הוא הרי גם לא, זה כאילו לא מספיק לעשות את זה. אני רוצה את זה לדעת. רגע, עכשיו, לא דיברנו, נכון? לא כלום, כאילו. לא, כלום. 77, שזה מטורף. עכשיו, ירדן, אני אגיד לך מה עוד יותר מטורף מזה. יש לי רשימה בטלפון של 100 מפורסמים, אני רוצה שתראי, אני נכנס לנוטס, מפורסמים בעולם. מי זה אחד? אלעד זוהר. מזל שהיא לא אמרה אחד, אלעד, כי אחרת זה היה... אונו. מי זה 77, כמו שאמרת? מי? אני. ירדן הראל ב-77, לכאן או לכאן, או מלמעלה. אין לי מושג איך הוא עושה את זה. מה העניינים איתך? מה קורה? ראית? אנחנו עובדים, אבל בוא... חגיגה איתך. איפה השטות, אלעד? ארון, השטות אצלי. בודק אותך, מעולה. תפוס גם את האגדה, אלעד, נלמד את הילדים משהו גם שאפשר לעשות לפסח. ירדן, יש לך טלפון? כן. כנסי למחשבון. אלעד, אתה עם השתען, אתה צריכה לבוא איתי לכל הופעה. מזל שאני לא צריכה בעל פה לדעת דברים. אלא מחשבון. מחשבון, אנחנו לא נגלה מספר, כי זה קל וזה כולם עושים. עכשיו עשיתי, אנחנו נעשה משהו יותר מתוחכם. אני רוצה שתחשבי על 3 ספרות הפעם, מעניינות, שזה לא אותה ספרה בלי 0, מה שאת רוצה במחשבון, תגידי לי שכתבת. אני לא אגלה מה המספר, אלעד, אתה גם עם השטות. אני לא עד איזה מספר? כן, תכתבי. 3 ספרות, איזה שבא לי? מעניינות, אבל ככה בלי 0, לא אותם ספרות, לא... הרבה הולכים 777, כמו... כתבתי. יכולה להגיד לי, אני מכיר את הקטע, פשוט. 842. יפה, תעשי פחות. נגיע למספר זה. תעשי 248. כאילו, המספר ההופכי שלו, נכון? כן. זה 842 פחות 248, תעשי שווה, תלחצי שווה. כמה יצא? 594. תעשי ועוד, אני רוצה להגיע למספר מתוחכם. ההופכי שלו. 495. יפה, עכשיו הכל את אמרת, את עשית פייר, נכון? אין, הוא יודע, הוא עם השטות גם. תעשי שווה, ירדן. כמה יצא? 1089. אוקיי, לא, מספר זה קל, בוא נעשה יותר מטורף. יכולתי לדעת שזה יצא 1089? לא, אבל אתה מכוון את זה, אתה עכשיו אומר לה מה לכתוב. לא, אבל היא אמרה, אתה פחות... עכשיו אני רוצה להגיד מה לכתוב. אתה תכף תגיד, אל תדאג אלעד, אתה עם השטות, בסדר אלעד, אתה עם השטות. אני עם השטות. אתה שומר גם על ההגדה, נכון? כן, אבל יש לך דקה וחצי, כי אז אני מעיף אותה מהר. אז בוא נעשה את זה מהר, תפתח את עמוד, בוא נעשה את זה לפי עמוד. עמוד 10, כי יצא 1000, אז עמוד 10. 10, רגע, יש עמודים בכלל? כן, יש עמודים למטה. כן. בוא תביא לי, אני אעזור לך. בוא נרד לשורה, איזה מספר השלישי? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. איזה מילה, מה המספר האחרון? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. מה המילה? קולנו. קולנו. מה אתה שומר מתחילה? אם יש שם קולנו זה יהיה מטורף. השטות אצלי. תפתח את השטות, אם יש שם קולנו זה יהיה מדהים, ונלמד את הילדים ממש בזריזות. תפתח בזריזות. קולנו. קולנו. מטורף, הכי פשוט, חבר'ה. רגע, אני רק אלמד את הילדים שיהיה לנו, לוקחים מגילה או ספר או כל דבר, אומרים לבן אדם שאנחנו עושים לו את הקסם, לחשוב על 3 ספרות, זה משהו מתמטי, אוטומטי, זה עובד תמיד מגיעים ל-1089. לפני שהגעתי לשידור, פתחתי את עמוד 10. כל עוד עושים את ההופכי, כאילו עושים את אותם פעולות כמו שאנחנו כמו עשינו. שעשינו, אפשר גם להסתכל על זה אחר כך, מתחילים בלחסר, אחר כך מחברים, שורה עמוד 10, שורה 8, מילה 9, 1089. תוצאת המחשבון ידועה מראש אם עושים. אני הסתכלתי לפני, בדיוק, הסתכלתי לפני במגילה מה זה שורה 10, עמוד 8, מילה 9, כתבתי לפני ועשיתי שואו מטורף. אז אפשר עם אגדה, עם מגילה, עם ספר, עם מה שרוצים. ב-12 שתסיים את התוכנית, אתה נשאר ומראה לי את זה. פשוט מאוד. לפני ולפנים, כי לא הבנתי. תודה רבה. תודה רון, אתה אלוף.